הולך נראה לי מלמטה. הנה יופי, תנסה לפתוח אותו מכאן. תנסה לפתוח אותו מהפנס הקטן הזה. הנה, לא הנה, עוזרים לך עכשיו. כמה יש אותו? יופי, תחתוך עכשיו. לא, קצת לשמאלה. רואי זוז מה? לא נורמלי. זהו, לא יצא? לא יאמן. כנראה ראש לה בפנים עמוק. איך כל כך? רואי, פעם פעם חונית. מפה, תלכו אחורה בבקשה, רואי גם אתה. זה לא מהכביש. בבקשה שלא יבוא בדוגאות ו... תקפוץ, כן. אבא, תנסה לתפוס קצת מרחק עם היד של הבוקסר. לא, היא תשמח שהוא ישחרר אותך, היא לא תעשה כלום. לא, היא לא יודעת, היא לא מבינה מה קורה פה. שהוא זה שעשה לה את הסרטון. ראיתי איזה סרטון, הנה, יוצא. חושבים שאנחנו מתעללים בה, מסתכלים עליהם. יאללה. הנה, בלי פותחים לה... רגע, אבא, זה ישרוד אותה מהצד ההוא. זה שלו, רואי. מה זה? מה זה? הנה, את זה אתה צריך להרים, זה תופס אותה פה, אתה רואה את זה? יוצא. רואה את זה? הנה, רואים את הראש שלה. אבא, תגזור עוד קצת מאיפה שגזרת והיא תצא. מהצד שקרוב לאוזן אתה צריך. לא, הנה, זה מהצד ההוא. הנה, אבא, רואים את הראש. שנייה, הנה, יוצאת. הנה, יצא. עכשיו אבא את זה. עכשיו יש לה ראש פחית, אבא. יוצאת, נו. איך לא יוצא? תפוסה חזק. לא. תפוס אותה, תפוס אותה חבל למה. הבינה שכבר עוזרים לה. הנה, בטיפה. אוי. אבל זהו, יצא. תזר לו לאוזן שלה, תזר על האוזן. משתדל. זה העצם של התפוסה חזק. זהו, יצא. תרים קצת את הזה. רק נראה איך היא הסתדרה, שלא כואב לה. תרים את החלק. רגע, רואי, כי זה העצם של הרעמוד. זהו, ככה, בדיוק. לא, העצם תפוסה לה. הנה, בבקשה. הנה יוצא. תצאי. כן. זה בגלל חתיכת